עכשיו אנחנו נצפה בסרט... סרט זיכרון? סרט זיכרון. כן, אבל לפני כן אנחנו נראה את הפתיח של הסרט שלך. הסרט שלי. אז בוא תגיד לנו, כמה זמן חשבת בעצם על התסריט לסרט הזה? אנחנו מדברים על סרט זיכרון, זה סרט עלילתי שעשיתי סרט סטודנטים. ב-2005, לדעתי זה לא מה שראו כאן. אז זה כל העניין של, שעומד מאחורי הסרט זיכרון, זה כל ההתייחסות לנושא הגבורה, שמתייחסים פה לחללי צה"ל, שמי שמת צריך להיות גיבור, ומי שלא גיבור חבל שמת, אז לכן נלביש אותו בגבורה כלשהי, ופשוט כל טקס של יום הזיכרון, אנחנו כמשפחה שכולה, להגיע ולשמוע במותם ציוו לנו את החיים, זה לא התיישב לי אף פעם, בשום שלב. אז החלטת לעשות משהו שהוא בעצם איזושהי אמירה כנגד המסורת שאנחנו מסתכלים על ימי הזיכרון, ובעצם יצאת בהצהרה שאומרת, לא דווקא אנחנו צריכים לאפשר גם לאמנים צעירים להביע דרכים חדשות מול השכול של משפחות, נכון? בעצם, אם הבנתי נכון. בעצם זה בחורה צעירה, במקרה זה סטודנט לקולנוע, שרוצה לפנות לממסד, איכשהו במקרה הזה הממסד הוא הגוף הטלוויזיוני, והיא רוצה לעשות סרט גבורה על אבא שלה, שידע מגיל אפס שאבא שלה היה גיבור, אבל הסגנון שלה הוא קצת שונה מהרגיל. היא לא באה ומשתמשת, היא עושה משהו אוונגרדי קצת שונה, אבל הוא לא נתפס. רציתי לשאול אותך, אני צפיתי בסרט הזה, אפרופו מאוד נהניתי, והופתעתי מבחירת השחקנים, יש שם הרבה שחקנים מאוד מוכרים היום, נכון? לשמחתנו, השחקנים היום, כשפונה להם סטודנט לקולנוע ושולח להם תסריט, והם אוטומטית אומרים תשלח תסריט, אז הם קוראים את התסריט, ואז הם בכל מקרה הם נותנים תשובה, אהבתי, לא אהבתי, אני אשמח לעשות את זה, אני לא אשמח לעשות את זה. אז שלחת להם והם התלהבו? ורוב השחקנים ששלחתי מיד כבר אמרו, זה יפה, הם מגיעים לחזרות, אין להם שום בקשה, יושבים איתם, עושים איתם פיתוח דמות. לא משלמים להם בעצם, זה היה הסרט שלא שילמת לשחקנים המאמנים האלו. נכון. ואיך העבודה איתם? בשביל סטודנט לקולנוע, גם אם זה שנה שנייה, זה בעצם ההתנסות הראשונה. אבל רק שיש תסריט טוב, וזה כל מי שהוא סטודנט לקולנוע צריך לדעת, רק שיש תסריט טוב שמישהו עומד אחריו, אז כבר לא משנה אם אני שנתיים או 10 שנים, כי את האמירה שלי אני חייב לומר. כלומר, יש את נקודת ה-Peace of God, למה אני חייב להגיד את הדבר הזה? ואם אני סתם רוצה לעשות סרט כי יש לי תסריט מדליק, אז זה לא יתפוס. הבנתי. אני חושב שאנחנו מדברים על זה, ובטח הדלקנו את הצופים בבית, והם רוצים גם בטח לדעת על מה אנחנו מדברים כרגע, אז בואו ניתן להם להציץ לסרט זיכרון של תומר, ותהיו שותפים איתנו לחוויה נהדרת. פעם היחידה, זה בשבילי כמו בית שני. וחברים כמו משפחה. עד שאתה עושה טעות, תוקעים לך סכין בגב. חזק. איזה טעות? טעות שהייתה יכולה להימנע. ואז אולי הדברים היו נראים אחרת. אתה מוכן לספר? לא מוכנה לשמוע. הפעם האחרונה שסיפרתי את זה, זרקו אותי לכל הרוחות. אני מוכנה לשמוע. בלילה של ה-22 במאי 1984 הייתי בשירות מילואים כרגיל עם החברים שלי. שלחו אותנו ללבנון במערב של כמה ימים, לא זוכר כמה. בלילה
התצפיתן שלנו זיהה שלוש דמויות כהות מתקדמות לעברנו. אחד החבר'ה לקח ממנו את המשקפת והסתכל. הוא אמר לי, הם מתקרבים לעברנו, מסנר. אמרתי, אני רואה. הוא אומר לי, שוב, הם מתקרבים לעברנו, מסנר. אמרתי, כן, כנראה שהם גילו אותנו, תשכב. התחלתי לתת פקודות לצוות. הוא מתחיל ליצור. אז שמתי עליו את היד. הוא צועק, הוא צועק. והמחבלים כנראה ששמעו אותנו והתחילו לרוץ לעברנו. הוא מנסה להתרומם. ולצעוק, אני מנסה להרגיע אותו, להשכיב אותו, שלא יכתוב כדור מהם. החלטנו מחסניות ברצף, ריקושטים, צעקות, כדורים שוקים מעל הראש שלנו, פה, יריות, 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 יריות. אנחנו חיסלנו אותם. את כל השלושה. ומים? הוא כנראה ניסה לברוח. הוא היה באמוק. הוא ניסה לברוח, הוא רץ. וחטף כדור בראש. הירי שלנו. אנחנו הרגנו אותו שם. אנחנו הרגנו את אבא שלך. קולנוע FM. התוכנית שמאזינה לקולנוע. אהלן, שוב אתם איתנו. וואו, קטע שמדביק אותך למסך, כמו שאומרים, הסצנה הזאת היא באמת מדביקה, נכון? מותחת מאוד. זה היה... השתדלנו לעשות את הכל, את כל השוט הזה בוואן שוט, בדולי אחד. ארוך, ארוך, אגב, מה הבחירה לדולי אחד, לוואן שוט? התהליך של ההתקרבות. רציתי בעצם, יש פה מצד אחד את הבן אדם שמספר לגיבורה שהוא הרג את אבא שלה. זה לא... הוא צריך להיות הדמות הרע לצורך העניין, אבל הפכתי אותו לדמות הטרגית, כי הוא חי כבר 20 שנה עם הפיג'אמה בתוך הבית, בתוך המקום הסגור והאפל הזה, כי הוא הרג את החבר הכי טוב שלו. והוא לא רצה, כלומר אף אחד לא רוצה להיות קורבן בתוך המצב הזה. והמצלמה מתקרבת אליו כדי ליצור את תהליך ההזדהות. עכשיו, מבחינת הבימוי של של השחקן, של איציק סיידוף, זה היה שצריך, הוא צריך קודם כל לדעת מה קרה בקרב. אז כלומר, כל תהליך הבימוי היה לספר לו מה קרה בקרב, כדי שהוא, כשהוא מספר מה קרה, ושמתי עליו את היד, והורדתי אותו, ויריות, שהוא ממש יראה את זה. וזה היה החלק הקשה, כי הטקסט היה לא משהו, אני רשמתי את הטקסט. אני ראיתי את התמונה, אבל איך להעביר את התמונה... הטקסט היה מעולה, לפי דעתי, אגב. היה, זאת אומרת, אני דווקא נהניתי בטקסטים בסרט הזה, הם היו מאוד קולנועים בעיניי. הם היו פחות ממה שרואים היום בקולנוע, הם יותר איכותיים, אתה יודע, לקחת אותנו לאיזה פן איכותי, בתוך האיחוד הזה של הסתכלות לתוך סרטי זיכרון. אם אתה מצליח להבין מה אני מדבר בעצם? כשלמדתי קולנוע, אז בעצם המורים כמובן אמרו לי, תפסיק לחשוב בהרבה כיוונים. לך על כיוון אחד, צריך את הווידאו עם כפתור אחד שעושה את הכל. ואני הייתי התלמיד הלא טוב, כי אני לא הצלחתי להבין. כל מה רציתי להגיד הרבה דברים, ואמרו לי, את זה לא יבינו, ואת זה כן יבינו, וזה... אבל אמרתי, אני חייב שזה יהיה שם. אז לא ידעתי את המושג רוחני, אבל זה משהו רוחני שאני צריך שיהיה שם. אם זה בעיצוב הפריים, למה אני צריך שתהיה את התמונה של... רק להשיג תמונה שאף אחד לא שם לב בסצנה, לקח לו כל כך הרבה זמן, לבטא בעצם את המצב הנפשי של אותו בן אדם. כלומר, יש לך אחרי שנתיים של לימודי קולנוע, יש לך את הרגע שאתה רוצה לשפוך את כל מה שלמדת. אז באפיוני דמות, ואיפה הוא גר, ולמה זה נראה בצורה כזו. אז נתת את כל הגושפנקה הזאת, את כל האנרגיה הזאת בעצם בסרט הזה. כל מה שהבאת מהלימודים, את כל האפיוני דמות, את הארט והטקסטים המעולים האלה, הבאת את זה לסרט העלילתי הזה, נכון? כן, זה גם, זה סרט שהתסריט נכתב במשך, אני חושב, שנה. וואו. לקח, כלומר, כזה... ישבת עם עוד צוות על התסריט, או שזה רק אתה בעצם?
התייעצתי, היה לנו ככה קבוצה של חברים, אז התייעצנו, אבל ידעתי שאת הנקודה הסופית, שאני לא עושה סרטים של סם שפיגן. כלומר, אני לא... זו אמירה, זו אמירה. לכן גם לא למדתי בסם שפיגן, למרות שהם מאוד מוכשרים, אבל לבנות את, לבנות את הסטודנט שעושה סרט אירופאי קטן וקליט, אין לי את זה. אני לא מסוגל להגיד משהו פשוט, גם במכתב קטן שאני רוצה לכתוב, הוא תמיד יוצא מורכב כאן. אני מאמין שהצופים בטוח שמו לב.